היי חברים שלי, זאת שקד. אז היום בסרטון אני אראה לכם את החדר שלי, נעשה ציור חדר. אז אני מצלם מפה, כי בחדר אין לי מראה. יש כמובן מראה בשירותים, ואני לא רוצה לעשות את זה על מצב סלפי. אז אני מצלמת מפה. עכשיו בואו נעבור לחדר שלי, ואני אראה לכם אותו. נלך. זה המסתרון. אז הנה. זה הדלת. החדר שלי זה ממד. ואז בואו נכנס. והנה בחדר שלי יש פה מגנטים ודברים. הנה בית הסם שלי. יש פה אפילו שקט כזה, ויש פה מגנטים שאני הכנתי חלק, ואני ואחותי הצטלמנו. אז שמתי לזה גם, הכנתי מזה מגנט, וזה כאילו ממש יפה וחמוד. למעלה יש לנו את זה, שם שקד, יש לנו פה את המתח, שאני הכנתי כאילו מין שמש, וזה. אחר כך אנחנו עוברים, יש לנו פה את הלוח המחיק שלי, יש לי פה לוח מחיק, וטבח לי פה כזה של מיניון, שמתי חובץ גדול, סתם כזה, יש לי פה מגנטים כאלה, הנה, ופה בתוך הקופסה הזאת יש טושים, וגם פה, אלה טושים, ויש פה מחק. ואז פה יש לי לוח מודעות כזה קטן שניחנתי. ואז מתחת יש לי את כל הנעליים, ואת הפח. עכשיו, יש לי פה, יש לי פה מין כזה קל ואהבה ענקית לחברה שלי. יש פה כזה עט כזה, ויש פה דובון וארנקים וכזה תירוסה, שזה אני הכנתי. ויש פה מין דבר כזה, איש כזה, ויש פה עיפרון מכסף. זה הקלמר החדש שלי. אני גם היום מצלם סרטון של הציור שקניתי לבית ספר. זו הקפה. אני מאוד אוהבת לשחק איתה, זה הדבר הזה שזה ככה. אני מאוד אוהבת לשחק עם זה. זה מתחן העטים שלי ועפרונות שאני בדרך כלל בבית. יש לי פה כל מיני דפים קטנים כאלה שאני רושמת בהם. פה זה, שנייה. הנה פה, יש לי תוך הקופסה הזאת מעוצבת. יש לנו עפרונות, יש לי פה שתי סלסלות כאלה מהחתונה, שיש בהם ממתקים, אז אני לפעמים לוקחת ממתקים חלק. יש לי פה מתנה ממש מגניבה, שחברה שלי קנתה לי, חורה, כן זועת. זה לוח, גם לה שם מתחיל, זה מין לוח מסמרים כזה, שזה ממש נעים לעשות איתו ביד, זה ממש לא דוקר, ואפשר לעשות איתו צורות, זה ממש כיף. יש לי פה קופסה קטנה, נראה מה יש בה. נשחק. יש בה, יש בה כל מיני מחקים חמודיים, יש פה חזה, ויש פה אבטיח קטן, ויש פה כל מיני מחקים. יש לי עוד, אבל הם נאבדו. יש לי פה של המשפחה, כמה תמונות, וזה על עץ משפחה. יש פה נר, שאני גילפתי את האבן הזאתי, זה נר ריחני, ואני שייפתי והכל, זה יצא ממש יפה. יש פה מין מכתב כזה שהכנתי, לא יודעת למה. הנה, פה מעל